יושפט אחי היקר, אתה חייב לעזור לי. קראתי בו מילה ואני לא יודע מה המשמעות שלה. איזו מילה? דילמה. דילמה. מה זה דילמה? זה הרגע שבו אתה לא יודע מה להחליט. מה זאת אומרת? נגיד יש לך שתי אפשרויות ואתה צריך לבחור אחת מהן. יעני בחירה. לפני הבחירה יש את הדילמה, המחשבה מה לבחור. תן לי דוגמה לדילמה. דוגמה לדילמה. נגיד אתה בבית ספר ויש לך בכיתה תלמידה שחורה והיא ניגשת אליך ואומרת לך בוריס, משום שזה שמך, היא אומרת לך בוריס, תן לי בבקשה טוש בצבע גוף.